פרק יוד א', ויפתח גלעדי היה גיבור חיל, והוא בן אישה זונה, ויולד גלעד את יפתח. ותלד אשת גלעד לו בנים, ויגדלו בני האישה, ויגרשו את יפתח, ויאמרו לו, לא תנחל בבית אבינו, כי בן אישה אחרת אתה. ויברח יפתח מפני אחיו, וישב בארץ טוב, ויתלקטו אל יפתח אנשים ריקים, ויצאו עמו. ויהי מימים, וילחמו בני עמון עם ישראל. ויהי כאשר נלחמו בני עמון עם ישראל, וילכו זקני גלעד לקחת את יפתח מארץ טוב. ויאמרו ליפתח, לך והיית לנו לקצין, ונלחמה בבני עמון. ויאמר יפתח לזקני גלעד, הלא אתם סנתם אותי, ותגרשוני מבית אבי, ומדוע באתם אלי עתה, כאשר צר לכם? ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, לכן עתה שבנו אליך, והלכת עמנו, ונלחמת בבני עמון, והיית לנו לראש לכל יושבי גלעד. ויאמר יפתח אל זקני גלעד, אם משיבים אתם אותי להילחם בבני עמון, ונתן אדוני אותם לפניי, אנוכי אהיה לכם לראש. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, אדוני יהיה שומע בנותינו, אם לא כדברך כן נעשה. וילך יפתח עם זקני גלעד, וישימו העם אותו עליהם לראש ולקצין, וידבר יפתח את כל דבריו לפני אדוני במצפה. וישלח יפתח מלאכים אל מלך בני עמון לאמור, מה לי ולך? כי באת אלי להילחם בארצי? ויאמר מלך בני עמון אל מלאכי יפתח, כי לקח ישראל את ארצי בעלותו ממצרים, מארנון ועד היבוק ועד הירדן, ועתה השיבה את הן בשלום. ויוסף עוד יפתח, וישלח מלאכים אל מלך בני עמון, ויאמר לו, כה אמר יפתח, לא לקח ישראל את ארץ מואב ואת ארץ בני עמון, כי בעלותם ממצרים, וילך ישראל במדבר עד ים סוף, ויבוא קדשה. וישלח ישראל מלאכים אל מלך אדום לאמור, אעברה נא בארצך, ולא שמע מלך אדום, וגם אל מלך מואב שלח ולא אבא, וישב ישראל בקדש. וילך במדבר, ויאסוב את ארץ אדום ואת ארץ מואב, ויבוא ממזרח שמש לארץ מואב, ויחנון בעבר ארנון, ולא באו בגבול מואב, כי ארנון גבול מואב. וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי, מלך חשבון, ויאמר לו ישראל, נעברה נא בארצך עד מקומי. ולא האמין סיחון את ישראל עבור בגבולו. ויאסוף סיחון את כל עמו, ויחנו ביוהצה, וילחם עם ישראל. וייתן אדוני אלוהי ישראל את סיחון ואת כל עמו ביד ישראל, ויקום ויירש ישראל את כל ארץ האמורי יושב הארץ ההיא. וירשו את כל גבול האמורי מארנון ועד היבוק ומן המדבר ועד הירדן. ועתה אדוני אלוהי ישראל הוריש את האמורי מפני עמו ישראל, ואתה תירשנו. הלא את אשר יורישך כמוש אלוהיך אותו תירש, ואת כל אשר הוריש אדוני אלוהינו מפנינו אותו נירש. ואתה הטוב טוב אתה,
מבלת בן ציפור מלך מואב, הרוב רב עם ישראל, אם נלחום נלחם בם. בשבט ישראל בחשבון, ובבנותיה, ובערעור ובבנותיה, ובכל הערים אשר על ידי ארנון 300 שנה, ומדוע לא הצלתם בעת ההיא? ואנוכי לא חטאתי לך, ואתה עושה איתי רעה להילחם בי. ישפוט אדוני השופט היום בין בני ישראל ובין בני עמון. ולא שמע מלך בני עמון אל דברי יפתח אשר שלח אליו. ותהי על יפתח רוח אדוני, ויעבור את הגלעד ואת מנשה, ויעבור את מצפה גלעד, וממצפה גלעד עבר בני עמון. ויידר יפתח נדר לאדוני ויאמר, אם נתון תיתן את בני עמון בידי, והיה היוצא אשר יצא מדלתי ביתי לקראתי, בשובי ושלום מבני עמון, והיה לאדוני והעליתי הוא עולה. ויעבור יפתח אל בני עמון להילחם בם, ויתנם אדוני בידו, ויקם מערוער ועד בואכה מינית 20 עיר, ועד אבל כרמים מכה גדולה מאוד, ויקנעו בני עמון מפני בני ישראל. ויבוא יפתח המצפה אל ביתו, והנה ביתו יוצאת לקראתו בתופים ובמחולות, ורק היא יחידה, אין לו ממנה בן או בת. ויהי כראותו אותה, ויקרע את בגדיו, ויאמר, אהה, ביתי, הכריע הכרעתיני, ואת היית בעוכריי, ואנוכי פציתי פי אל אדוני, ולא אוכל לשוב. ותאמר אליו, אבי, פצית את פיך אל אדוני, עשה לי כאשר יצא מפיך, אחרי אשר עשה לך אדוני נקמות מאויביך מבני עמון. ותאמר אל אביה, יעשה לי הדבר הזה, הרפה ממני 2 חודשים, ואלך וירדתי על ההרים, ואבכה על בתולי אנוכי ורעותי. ויאמר לכי, וישלח אותה 2 חודשים, ותלך היא ורעותיה, ותבק על בתוליה על ההרים. ויהי מקץ 2 חודשים, ותשוב אל אביה, ויעש לה את נדרו אשר נדר, והיא לא ידעה איש, ותהי חוק בישראל. מימים ימימה תלכנה בנות ישראל לתנות לבת יפתח הגלעדי, 4 ימים בשנה.